בחירה. אני כל הזמן אומר לכם את זה. אין בעולם הזה, אני סובר שבעולם הזה אין מושג בחירה. אנשים אומרים שיש בחירה. אין בחירה. אני עוד פעם רוצה להציג לכם שאלה הכי פשוטה בעולם. מתי שייך בחירה? יש לך פה שני בגדים, שניהם יפהפיים. זה יפה וזה יפה. אני צריך לבחור בין היפה ליפה יותר. אני לא יודע מי יותר יפה. לזה שייך בחירה. כאן שייך בחירה. יש פה שני בתים. יש פה שני מכוניות. זה דגם כזה, זה דגם אחר. כאן שייך בחירה. מה להעדיף מבין השניים? כי שניהם טובים. כאן אני יכול לבחור. נשאל אתכם שאלה. יש לך בחירה. מביא לך פה אוטו לפני 700 שנה, בלי מנוע, בלי כלום, עומד, אוטו חדש ששווה מיליון דולר. תבחר. מה תבחר? שייך לקרוא לזה תבחר? אתה לא נורמלי. יש לך שני צלחות עם אוכל. פה יש סטייק אנטריקוט ופה יש, אני יודע, אסדו. שייך בחירה, זה רוצה את זה, זה רוצה את זה. פה יש, רבותיי, סטייק אנטריקוט, פה יש בר מינן, חוץ מגבותכם נבלה עם ריח של גיהנום. תבחר. מה תבחר? מה, אתה נורמלי? יש לך ספק בכלל? הרי אתה תתעצבן. מה אתה שואל? איזה בחירה יש כאן? יש כאן, רבותיי, צלחת עם גחלים וצלחת עם זהב, כמו שהגיעו לפני משה רבנו. תבחר בין השניים. איפה אתה רוצה לשים את היד? תגיד, זה אתה קורא בחירה? הרי ככה רצו לבדוק את משה רבנו, יש לו שכל. מי שיש לו שכל, אין לו אבא אמינא, אני אשלוח את היד לגחלים. מי שאין לו שכל, יכול לחשוב שגחל הזה נוצץ כמו זהב. אז הוא שם את היד שלו בתוך הגחל, הוא מעדיף אותו על זהב. הוא מחפש את הנוצץ יותר. הוא לא מבין שזה מוות.